אני זוכר שזה אירוע ששרט אותי, זה היה אחד התיקים הכי לא מנוהלים שראיתי ever. והוא היה בשוק מהממצאים. אלברט איינשטיין אמר על ריבית דריבית שזה הפלא השמיני. ככל שאנחנו צעירים יותר, זה הזמן לעשות את האופטימיזציה ולשים את עצמכם במסלולים הנכונים והרלוונטיים. אני אומר לך שזה מאות אלפי שקלים. יאיר לוגסי, בוקר טוב, ברוך הבא לפודקאסט שלנו, מה שלומך? ברוך השם, תודה רבה, בוקר אור. השתבח, קודם כל תודה רבה על האירוח במשרד המדהים והיפה שלך, בשעה טובה. מכיר אותי בתוך חפרן. בוא נכיר את יאיר לוגסי באמת. לא בתוך חפרן. לא, אני חפרן. טוב, קוראים לי יאיר לוגסי, בן 42, נשוי עם 3 ילדים, מתכנן פיננסי, בעלים של משרד יגן ביטוח ופיננסים, סוכנות לביטוח, בעלים שותף של משרד RDA, שזה גם שיווק נדל"ן, גם ייעוץ משכנתאות, גם ביטוח ופיננסים. וזהו, זה בצד של, נקרא לזה, העיסוק המקצועי. מחזיק ברישיון של משרד האוצר, גם פנסיוני, גם אלמנטר, שפנסיוני זה נכנס תחת כל הביטוחי חיים, ביטוחי בריאות, פנסיה, קופות גמל, קרנות השתלמות, השקעות, שוק ההון. אלמנטר זה יותר הנושא של ביטוח מבנים, עסקים, דירות, רכבים. תחולה. את ההתחלה שלי למעשה התחלתי כיועץ משכנתאות, אני עד היום יועץ משכנתאות, כן? הנושא של כל הביטוחים והפיננסים נכנס תוך כדי תנועה. ולמעשה היום אנחנו יודעים לתת ודוגלים בזה גם בלתת מעטפת שהיא 360 מעלות ללקוח. זה למעשה נוגע בכל עולמות הפיננסים של הלקוח, הפיננסים והפנסיונים, בין אם זה בכלכלת המשפחה, בין אם זה במשכנתא שהזוג עומד לקחת, בין אם זה הביטוחים לטובת המשכנתא, הביטוחים בכלל, בחיים, הבריאות, החיים, כל נושא של מחלות קשות, דברים כאלה, ניתוחים. לא עלינו. כן, לא עלינו, אבל צריך, זה חשוב מאוד, אנחנו נרחיב את זה בהמשך. כן. כל הנושא של פנסיה, קופות גמל, קרנות השתלמות, שזה אירוע מגה חשוב מבחינתי. אנחנו נדבר בהמשך על החזון ואיך אני רואה את הדברים ולמה הגעתי לזה. זהו, ברוך השם יש הרבה דברים. כן, אנחנו ננסה להיות, אתה יודע, מפוקסים, מרוכזים, מתומצתים. אני בטוח שקצת נגלוש, אנחנו ננסה להחזיר את זה לתלם. זה גם חלק זה המון נושאים שאני חושב שהציבור חייב לראות את הפודקאסט הזה. גם, וזה גם פאזל בסופו של דבר. לגמרי. אתה עושה פה שילוב של המון נושאים, המון דברים. בעצם קודם כל התחלת בתור יגן, בתור יאיר לוגסי, יגן של הביטוחים, ומשם לאט המשכת ל-RDA, נכון? אני אדייק את זה, אני אדייק את הנושא הזה. אני התחלתי למעשה ב-2011, כמו שאמרתי, כיועץ משכנתאות. איך הגעתי לזה בכלל? באתי לרכוש דירה, היינו זוג מאוד צעיר. הנושא של הנדל"ן, אל תשאל אותי למה, אבל תמיד בער בי. אוקיי. איכשהו זה תמיד בוער לכולם. לא, אבל זה היה בגיל מאוד צעיר. זאת אומרת, מדבר איתך על גילאי 20. זה לפני 14 שנה. לגילאי 25. שככה, זה אחורה, 16-17 שנים אחורה, זה לא הייתה מודעות יותר מדי. כי אני יכול להגיד לך שבני גילי, זה לא היה בכלל בראש. כן. ואז אנחנו מדברים על סדרי גודל של דירות של 500-600 אלף שקל, זה היה אירוע, כן? אבל אתה יודע, גם לאנשים לא היה גם את ההון העצמי אפילו הראשוני הזה, הרגולציה הייתה שונה, המיסוי היה שונה, הכל היה שונה. אז 500,000 שקל זה כמו 2 מיליון של היום, בתכלס. אם נעשה היוון ודברים כאלה, אז אולי לא נגיע לזה, כן? כי הקפיצה של הדירות, אנחנו נדבר גם על זה, אני לא יודע בפודקאסט הזה, אבל יש לנו הרבה על מה לדבר. אבל באתי ולקחתי משכנתא וקניתי דירה, והגעתי לבנק, וחשבתי שמה שנקרא, אני פופאי ומבין. הייתי בשנה הראשונה בתואר הראשון שלי, בסמסטר הראשון אפילו אני חושב, ולקחתי משכנתא, ישבתי מול פקיד בנק, שהסביר דברים, לא הבנתי כלום, אבל עשיתי עם הראש ככה כל הזמן. כן. מה שתגיד. ואחרי 3 חודשים אני מגלה שהקרן לא רק שלא ירדה, היא גם עלתה. כן. ולא הבנתי את האירוע, אני זוכר שזה אירוע ששרט אותי, כאילו, לא הצלחתי להבין איך יכול להיות שאני לוקח הלוואה, משלם עליה חודש בחודשו, והיתרה עולה. זה היה נראה לי משהו סוריאליסטי. האינפלציה. כן. התחלתי לחקור את הנושא, ונרשמתי לקורס. אני כזה שאתה יודע, לוקח אותו פרויקט עד הסוף. לא תכננתי לעשות מזה ביזנס. בהשקעה. כן, רציתי להבין את האירוע ולטפל בעצמי. וסיימתי את הקורס, ונכנסתי והוצאתי דוח יתרות של המשכנתא, וטיפלתי, ועשיתי מחזור, ופתאום התחלתי לראות, הקרן יורדת, שאני יודע מה אני עושה. כן. זה התחיל מחברים קרובים, ממשפחה. מהמעגל הראשוני. כן, אתה יודע. אחרי זה התחיל עם איזושהי עלות סמלית של בדיקה וכאלה. וברוך השם זה גדל וגדל, וזה הפך להיות משרד מכובד לכל דבר ועניין. אנחנו 15 שנים בתחום, זה לא דבר של מה בכך. ליוויתי אלפי זוגות, וככה למעשה נכנסתי לתוך האירוע הזה. בהמשך המשכתי לתואר שני במנהל עסקים, עם התמחות במימון ושוק ההון.
ואז בכלל נחשפתי לעולמות יותר האלה. מספרים, יותר... ותוך כדי הייתי עובד בשט"פ עם סוכנות ביטוח, ואז אמרתי למה לעבוד בשט"פ, למה שזה לא יהיה תחת קורת גג אחת. כן. ואז ניגשתי לבחינות של משרד האוצר ורשות שוק ההון, גם לפנסיוני וגם לאלמנטרי, כמו שאמרתי. ברוך השם, הוצאתי את הרישיון, ואז התחלתי לעשות הכל תחת קורת גג אחת. ואם נקפוץ טיפה קדימה ותכף נחזור אחורה, אבל זה היה הוויז'ן למעשה, זה היה... דאז, כן, לראות מה שנקרא צופה פני העתיד, אני רוצה את הכל תחת קורת גג אחת. אני ארחיב בהמשך מה ראיתי בדרך שגרם לי לרצות את האירוע הזה שהכל יהיה תחת קורת גג אחת, אבל זה היה הוויז'ן, שאנחנו ניתן מעטפת למשפחה, ללקוח, שהיא מכסה את כל העולמות הפיננסיים, הפנסיונים, הביטוחיים, כלכלת הבית, כל הנושא התזרימי בשוטף של החודש של המשפחה, של התא המשפחתי, והכל קשור אחד לשני, כמו שאמרת, זה פאזל, ככה אני רואה את הדברים האלה. בדיוק. אתה רוצה להיות one stop shop. אנחנו כאלה. בדיוק, זה היה הוויז'ן שלך דאז. לגמרי. והיום אתה עושה את זה בצורה מושלמת ביותר, כי אתה נותן להם פה מענה גם פיננסי, גם ביטוחי, גם השקעות, גם נדל"ן, גם וגם. ואז הם אומרים, אוקיי, יש לי את יאיר לוגסי, אני לא צריך שום דבר שישלים לי. כי בעצם הוא נותן לי פה את המעטפת המלאה, גם כמו שתיארנו פה, שבסופו של יום, אתה מסתכל על זה ואומר, הלקוח יש לו אותי, אני לא רוצה שהוא ילך לחפש, אני נותן לו את המענה על הכל. וגם יותר מזה, אני נותן לו מענה על דברים שהוא לא חושב בכלל. למה? כדי שיהיה מחוסה מכל הכיוונים. שלא יהיה עם המכנסיים למטה, כמו שאומרים בסוף. שהוא מגיע אליי, יש לו על מי לסמוך. לגמרי, ואני יכול לשתף אותך בעסקה מיני רבות שעשינו, שהיא ממחישה לגמרי את האירוע הזה, שהכל תחת קורת גג אחת. אנחנו שיווקנו דירה ללקוח, מכרנו לו גם את הדירה שלו, וגם דרכנו הוא רכש דירה. מדהים. וביצענו לו את המשכנתה, ועשינו גם ביטוח חיים למשכנתה הזאת, וגם ביטחנו את הדירה במבנה ותחולה. ומה שנקרא על הדרך, זה לא על הדרך, פשוט אנחנו ציירנו את המפה ללקוח. אנחנו גם הוצאנו ללקוח את המסלקה הפנסיונית שלו, לו ולאשתו, וגם את הר הביטוח. ולמעשה עשינו אופטימיזציה לתיק. גם הוזלנו בעלויות הפרמיה בתיק הביטוחי. וגם הרחבנו כיסויים. בלי לפגוע בעלייה החודשית של בעלייה החודשית ובהוצאה הפרמיה, חד משמעית. ולגבי הפנסיוני, אנחנו גם ביצענו אופטימיזציה בתיק הזה, זאת אומרת, אנחנו גם מיקדנו את המסלולים הרלוונטיים והנכונים. זאת אומרת, אתה יודע, כשאתה נכנס היום למקום עבודה, ואני רואה את זה כל יום, אתה יודע, יש סוכן למקום עבודה ששם אותך על מסלול ברירת מחדל, זורק אותך לאיזה שטנץ כזה שכל הארגון רץ עליו. זה הבינוני. כן, כי אין לו עכשיו זמן לתת את הערך המוסף ואת היחס האישי ללקוח, אז הוא מריץ עכשיו, הוא קולט עכשיו איזה מחלקה שלמה, או איזה צוות שיתקבל לעבודה, ומריץ את כולם על אותו מסלול, על אותם דמי ניהול, על אותה חשיפה לסיכון. לא משנה כמה הוא באמת מרוויח, כמה הוא זה. זה לא משנה, בצוות יש בן אדם בן 60 או בן אדם בן 20, וזה אירוע אחר לגמרי, כן? בן 20 או בן 30 או בן 40, לבן אדם שהוא 50, 60 ומתקרב לפנסיה. המשך זמן שתיק השקעות גם. נכון, גם בכמה אתה חושף אותו למסלולים שהם יותר, בוא נקרא, מוטה מניות, כמה זמן יש לשוק לתקן, אם הוא בגיל 60, לא בטוח שאני אקח אותו לאירוע הזה, כי לא בטוח שלשוק הזמן לתקן. גם הריבית לא יהיה לה את אותו זמן של בין 20. נכון. דמי הניהול, המעקב, האופטימיזציה בתיק, זה אירועים אחרים לגמרי. ואנחנו רואים את זה כל היום, גם מי שחושב שהוא מנוהל. ואני אומר לך עוד מהיום בבוקר, אתן לך דוגמה חי מהתנור, מה שנקרא. הלקוח שנמצא איתי, מתאמן איתי בחדר כושר, ואומר, אני מנוהל, יש לי סוכן, אני יודע מה אני עושה, אני יודע איפה נמצא, אני יודע הכל סעיף וסעיף, בפוליסות שלי, איפה אני נמצא בפנסיוני, הכל. אמר לו, טוב, אתה יודע יצאו כמה שיחות כאלה, שלח תעודת זהות, בוא נבדוק בשביל הספורט. כן. תקשיב, שלחתי לו... זה עשו לו גם טובה פה בסופו של דבר. לגמרי. הבדיקה היא גם ללא עלות, אנחנו גם נדבר אחר כך על השירותים, מה כרוך בעלות ומה לא. אבל בסוף אני מגלה שזה היה אחד התיקים הכי לא מנוהלים שראיתי ever. זה לקוח שאמר לי, אני אומר לך שאני יודע כל דבר פה נמצא. והוא היה בשוק מהממצאים. בשוק, אני אומר לך בשוק. אתה לא יודע כלום. אנשים, ולצערי אני רואה את זה, אני אומר לך באמת, כל היום. אנחנו כל יום סביב האירוע הזה, אנשים אין להם מודעות. זה חלק מהחזון. צריך להנגיש את האירוע הזה לציבור, לדבר על הנושאים האלה, להציף את זה. זהו, בסופו של יום, כאילו, עכשיו אני בתור לקוח. איך אני אמור לדעת, איך אני יודע, קצת רקע לעולם הזה. כאילו,
היום הרבה אנשים אומרים, אוקיי, יש לי את האיש מקצוע, הוא יודע את המקצוע, אני ממשיך בשלי. לפי דעתי זה גם טעות. כי במיוחד, אם עכשיו נדבר רגע בעלי עסקים, לאו דווקא שכירים. בעל עסק חייב להיות קצת מכל דבר. הוא צריך להיות קצת מרואה חשבון, קצת מעורך דין, קצת מסוכן ביטוח, קצת... אבל איך באמת אנשים יכולים לדעת איך לנהל את זה נכון, במקביל לסוכן ביטוח? שהם באים לסוכן ביטוח עם כאילו, אוקיי, אני יודע א', ב', ג', אבל בוא תדייק אותי בד' ה' ו'. אז קודם כל תעקבו אחרינו. בסדר? זה אחד. אנחנו מעלים המון תוכן, מדברים על הכל, גם על הנושאים הפנסיוניים, הביטוחיים, על המשכנתא, על מימון, על הלוואות, על סוגי הלוואות, על פק"מים בבנקים, כן או לא, גם על זה נרחיב בהמשך. זה אחד, תעקבו אחרינו. שתיים, בשירות שאני נותן, שאני דוגל בו, השירות הזה אומר שכשהלקוח מגיע אליי לפגישה, אני מוציא אותו חצי יועץ, אני מוציא אותו חצי סוכן ביטוח. מה הוא יעשה עם האינפורמציה, והאם משם הוא ממשיך לעקוב ולחקור וללמוד, זה שלו. אבל ממני הוא יצא כשהוא יודע בדיוק מה יש לו. אחת לחצי שנה, באופן ממוכן, מה שנקרא, המערכת מוציאה לו דוח. וואלה. אנחנו מתחייבים אצלנו במשרד, שאחת לשנה מתבצעת שיחה, כמו בשיחת קליטה, ככה אחת לשנה. מה שנקרא, יחסנו לאן, אנחנו יושבים על התיק, רואים איזה צורות התיק ביצע, רואים את דמי הניהול שחסכנו, איפה זה פוגש אותנו, רואים את התיק הביטוחי, רואים את הפרמיות, האם הפרמיה עלתה, אנחנו נעדכן הנחות, עושים אופטימיזציה לתיק, ומתקדמים לשנה הבאה, מקבלים החלטות להמשך, ורצים קדימה. בונים אסטרטגיה. לחלוטין בונים אסטרטגיה. זה גם נושא שמאוד חשוב להדגיש אותו, זה לא שגר ושכח עכשיו, זה לא עכשיו עשינו פה עבודה, וביי, להתראות, ניפגש בפנסיה. ממש זה לא האירוע. אנחנו פה, קודם כל, זמינות. יש עובדים במשרד, לכל קבוצת לקוחות יש מנהלת תיק, שהיא בשיחת טלפון... והיא נותנת יחס אישי לכל אחד ואחד, כאילו זה לקוח האישי שלה? הלקוח מקבל את הנייד, הוא לא מקבל איזה טלפון, ולא מקבל איזה מענה קולי, ולא סיפורים ודברים כאלה, זמינות, לא נעים לי להגיד, כן, אבל גם אחרי צהריים, אנחנו שומרי שבת, אז הייתי אומר לך גם 24/7, אבל זה 24/6. 24/6, ברוך השם. כן. זה, כאילו בסופו של יום אני מסתכל על זה, ואני אומר, זה לא בהרבה מקומות. כאילו, בדרך כלל לא חס וחלילה מזלזל באף אחד, ממש לא, אבל מה שקורה בדרך כלל זה, טוב, אני זמין בשבילך. אבל אין באמת את המעקב, אין באמת את לשים דגש, אוקיי, בוא נראה מה קורה עם המדדים, מה קורה עם התיק שלו, מה קורה, כאילו, אני מנהל לו את התיק בסופו של דבר, אני כן רוצה תוצאות, כן רוצה לראות איפה אני משקיע, למה אני משקיע דווקא שם, והלקוח בקצה לא מבין את זה. כאילו, הוא זורק את האחריות, כאילו, זה כאילו יכול לשלח על השם יביך והוא יחלק אליך, זה בדיוק ככה. אז אשליך על הסוכן ביטוח את הכסף והוא יחלק אליך, אבל אנשים בקצה לא מבינים באמת מה קורה שם, ולמה דווקא בחברה הזאת, למה לא שם, למה דווקא על המניה הזאת ולא על המניה אחרת, כאילו, אתה מבין, זה הרבה אנשים נופלים שם ומפספסים את הדברים החשובים, והם לא מחוברים לאירוע. אתה כל כך צודק במה שאתה אומר, ואני אומר לך, קודם כל זה אחד הדברים שחרתי על דגלי. אני שם דגש בכל הנקודות שכואבות ללקוח, כי הייתי בצד הזה של הלקוח. משם באת בסופו של דבר, בגלל זה נכון, למדת הייתי את זה. לפני שלמדתי, הייתי לקוח, כן. בסדר? ואני מבין את הכאבים האלה. וזה הדברים שהכי חשובים לי. יש הנחיה במשרד, קודם כל מענה, תמיד, זמינות מלאה. אני מתעקש על הנושא הזה של פעם בשנה בדיקת תיק, ושם לצערי סוכנים נופלים. אתה יודע, בסוף זה ביזנס, ואם אתה רוצה להרים את הביזנס שלך ולרוץ איתו הכי חזק שאתה יכול, אתה צריך לזהות את נקודות החולשה של המתחרים שלך, ושם לתקוף. וזה לגמרי אחת מנקודות החולשה העיקריות בנושא הזה, שסוכנים כושלים בנקודה הזאת. פשוט שגר ושכח, כאילו, וזה לא עובד ככה. עוד פעם, סיפורים זה תמיד משהו שמחבר אותנו. שיחה בדרך לפה עם לקוח. אנחנו החלטנו ללכת למסלול מסוים. אני מדבר איתך על השקעה בשבוע האחרון, שלא מעט כסף. זה מסלול שבאסטרטגיה הוא הולך מה שנקרא לתת בראש השנה, הוא כבר נתן שנה שעברה. אנחנו יודעים, אתה יודע, בסוף בהשכלה אנחנו כלכלנים. יש תיאוריות כלכליות שאומרות אם הצריכה במשק עולה בעקבות הורדת הריבית, כי זה מה שאנחנו חווים כרגע, אז אם הריבית יורדת, אז האשראי יותר זמין, אז הצריכה גם תעלה. היצע וביקוש. נכון. בנוסף לזה, אנחנו רואים את השקל מתחזק מול הדולר. אנחנו רואים השקעות שזורמות לישראל מחול, פנימה, אלינו, לבורסה שלנו. וזה אירוע שאמור לחזק את הרווחיות של החברות הישראליות, ואמור להעלות את המניות של החברות הישראליות. הרי בסוף, מה זה רווח במניה? בסדר? איך המניה עולה? אם החברה מצליחה, בסדר? יש עוד כמה פרמטרים, אבל בעיקר, אם החברה מצליחה, המניה של אותה חברה, אתה תראה עלייה.
שוב, אם החברה מצליחה, זה מה שיש ביקוש לחברה. יפה, איך היא מצליחה? או מוכרת את המוצרים שלה, או מקבלת השקעות, מגייסת הון, דברים כאלה. אנחנו בתקופה כזאת שאנחנו יודעים שמניות ישראל הן בתקופה של עלייה. ברוך השם. אז שקל מאוד מתחזק לאחרונה. נכון. החלטנו על איזושהי אסטרטגיה, רצה הגורל, וביומיים האחרונים אנחנו חווים איזו ירידה בבורסה. בסדר? ביומיים האחרונים, ואנחנו יודעים שהבורסה בישראל היא פנטסטית. ראינו את זה בקורונה, שכבר אחרי 4 חודשים השוק ידע לתקן. ראינו את זה במלחמה, שכנגד כל התיאוריות הכלכליות, הבורסה בישראל, ברוך השם, אתה יודע, אפשר להגיד לזה נס, אפשר להגיד לזה על טבעי, אבל אנחנו, אתה יודע, מהמובילים. הכלכלה בישראל מאוד מצליחה, לעומת הכל. אולי אנחנו גוברים על אירופה, גוברים על ארצות הברית, אין פה בכלל ויכוח בנושא הזה. אבל שיחה מהיום בבוקר, ולפני כמה ימים יצאנו למהלך הזה. התקשר אליי, אתה יודע, הוא טיפה ראה ירידות, רק הפקיד וכבר ראה ירידות. נבהל. כן, הסברתי לו את הכל. כמו שאני מסביר לך פה את התיאוריה הכלכלית, הסברתי גם לו, אני איתך יד ביד. חלק מהכספים האישיים שלי מושקעים שם. זאת אומרת, אני יוצא איתך פה למסע, זה לא one shot, זה לא עשינו איזה זבנג וגמרנו. כן. כי אני משקיע ללקוח שלי את איפה שאני משקיע בעצמי. אז למה אני אספר לך את זה? כי בסוף האירוע הזה, אם צריך, אני אעשה אותו גם ל-400 לקוחות היום. אני אסגור את הלוז ואני אתן את המענה הזה ל-400 לקוחות, כי קודם כל זה כספים של אנשים, שהם סומכים עליך, ורואים בך דמות שבסוף אתה מקבל את התשובה, אני איתך, אני אחריך, מה שתחליט אני עושה. שזה חשוב. בסדר? מצד אחד זה מגה אחריות, בסדר? מצד שני, אתה מבין שזה לא נתנו לי את הסמכות הזאת בגלל העיניים היפות שלי. רגילות, הן בצבע... בצבע חום. כן. אז כשאני אומר שאנחנו מדברים פה על זמינות, על אחריות, על כל הנושאים האלה, זה מראה לך מה זה זמינות. כשבאדם מתקשר, דבר כזה עכשיו, תעבור דרך נציגה, תעבור דרך המנהל תיק. לא. דבר איתי שירות, יש לך טלפון האישי שלי, אני זמין תמיד. תמיד, אני אומר לך, גם בנסיעות לחו"ל אני זמין, אבל הזמינות יורדת. אשתי יכולה להעיד על זה שלצערי אני עם הטלפון גם בחו"ל, אבל אין מה לעשות, זה חלק מהביזנס. חלק מהביזנס, בדיוק, חד משמעית. אני כן, כאילו, אני יותר זמין בוואטסאפ, כי ברוך השם רוב היום אני נכון, צילומים ודברים כאלה, צריך יותר קשה, אני בטלפון. זה כן. או בפגישות או בטלפון. או בנסיעות זה יותר זמן לשיחות, תלוי למי ותלוי למה. אתמול דיברתי על זה בסטורי, שהגיע לי ליד, ובוא נדבר על זה, אפילו קשור לעולם פיננסים. עכשיו אתה בנסיעה. לקוח מתקשר לך, אומר, רוצה לברר פרטים. אתה תקדיש לו את הזמן הזה תוך כדי נסיעה ותקשיב לו ותדבר איתו, או שתגיד לו, כאילו, בוא נקבע למועד מאוחר יותר שאני במשרד מיושב יותר בנוחות. אז תראה, לרוב אני אשתדל לתת את המענה באותו רגע, אני גם תקרא לזה ב-OCD שלי או ב-DNA שלי, אני בן אדם שרוצה לתפור את האירוע באותה נקודת זמן, כמובן שאם אני בפגישה ודברים כאלה, אז אני אדאג לחזור אליו, או מישהו מהמשרד יחזור אליו, לרוב אני חוזר, אם זה שיחות ראשונות, אל תשכח שבגלל שאני נוגע במספר היבטים, אז אני חייב לתת את המענה הזמין הזה. מקסימלי, בדיוק. זה יכולה להיות שאלה על משכנתה, שזה קורה כל יום, זה יכול להיות אירוע שמדבר על הנושא הפנסיוני, ואתה יודע, המענה הראשוני, אני תמיד אהיה שם כדי לתת אותו. כן. כמובן שאתה יודע, זה לא עבודה של איש אחד. בסוף יש פה צוות שמקבל את התעודות זהות, מוציא מסלקה, מוציא הר הביטוח, מקבלים, מנתחים את התיק, מעבירים להם אליי המלצות, אני בוחן אותם, יושב עליהם, ורק אז חוזרים ללקוח עם תשובה קונקרטית יותר. כן, אתה יודע, יותר חלוטה, ואיך מתקדמים מפה, מה שנקרא. כן, אז מה קרה לי? קרה לי שחבר טוב שלי התקשר אליי, והוא הביא לי ליד חם שהיה לידו. כאילו, הוא אמר, חבר שלי חזר מאילת, לצפון, הוא רוצה להתחיל להניע את העסק שלו פה בצפון. אז אמרתי לו, אז כן, נברתי פרטים קצת מהלקוח, הבנתי כאילו פחות או יותר מה הוא עושה, מה מומי, ואז אמרתי לו, שמע, בוא נקבע שיחה כאילו שאני אהיה מול מחשב במשרד, יותר נורמלי, שאני אראה גם את הפלטפורמות, שאני אביא יותר מה מומי. וזה גם סיכון מצד אחד, במיוחד שזה ליד, שהוא רותח. אתה יכול להפסיד אותו, או שמצד שני אתה מראה לו גם פה את הרצינות. אבל אני כאילו, זה אישית, אני עדיף לבוא ולדבר עם באדם כשאני מיושב, ולא תוך כדי נסיעה על הדרך. זה גם פחות רציני. שוב, אם זה עכשיו לקוח שלך והוא צריך תשובה כאן ועכשיו, כמו במקרה שלך, אז ברור שאני אתן את התשובה הכי מקצועית. כי אני מכיר את המאדם, אני יודע מי הוא מהו, וזה לא שיחת אפיון. אבל אם עכשיו לקוח חדש מאפס בא אליך, מתקשר אליך, צריך ממך ייעוץ. זה לא צורה. תראה, קודם כל אני חושב שזה גם אינדיבידואלי לכל עיסוק, אבל אם אנחנו רגע סוטים מהנושא ועוברים לעולמות השיווק והמחירה, ותקרא לזה ה-NLP, כמובן שבסוף כולנו אנשי מחירות, כן? גם אתה, גם אני. כולם. בסוף אתה צריך למכור את עצמך ואת המקצועיות שלך, כל אחד בדרך שלו. אבל את המענה הראשוני, תמיד יהיה לי את השאלות הראשונות כדי להבין קודם כל לקראת מה אני ניגש,
בסדר? אם מדבר איתי על משכנתה, אז אני אבדוק כושר החזר, יכולת הכנסה, הכנסה פנויה של בני הזוג, שווי הנכס שהם רוצים לקנות, כמה משכנתה הם הולכים לקחת, אחוז מימון, דברים כאלה. אחרי שהבנתי את האירוע, אז אני אגיד לו, אתה תקבל ממני, שלח לי וואטסאפ, או שאנחנו ניצור איתך קשר, נביא לך מסודר את הרשימת מסמכים שצריך כדי להתקדם. ומשם נקבע פגישה. אז אתה סוג של מעגן אותו. כן. בצד הפיננסי, הביטוחי, הפנסיוני, אני אצטרך תעודות זהות כדי להוציא מסלקות, וכך או כך, זה לא אירוע שאני יכול לסגור איתך בטלפון. שאלה, דברים כאלה אני תמיד זמין, אין בעיה. אבל לשירות ולדברים כאלה, את המענה הראשוני הוא יקבל, ומי שמקבל משימות ושיעורי בית, להתארגן עם חומר, מה שנקרא, בוא נדבר שאנחנו מיושבים, ואנחנו... כן. כי יכולים צ'קליסט מסודר. לא, כי זה מאוד חשוב. בסופו של דבר, אנשים לפעמים חוצפנים, נקרא את זה ככה. כי הם רוצים הכל כאן ועכשיו. נכון. אנחנו ישראלים רוצים כאן הכל ועכשיו. תהיה זמין לי, זה, אין דבר כזה, לא... אבל זה חלק מהביזנס, אליאב, ככה אני רואה את זה. אתה יודע, יש כאלה שיגידו, מה, זה חוצפה, זה, אני פה, זה ערב, זה כבר לא... לא רואה את זה ככה. אוקיי. אני רואה את זה בסוף שירות ללקוח. אני שמה בשבילו, את המענה הראשוני הוא יקבל, ומפה הוציא אותו למשימה, ואחרי זה כבר תקבעו זמן שנוח גם לך וגם לו. כן. אבל אין מה לעשות, זה הביזנס. זה חלק מהדרך. כן, כן. עוד פעם, יש שיחלקו עליה ויגידו, אני יודע לעשות ההפרדה, אני אחרי 6 בערב לא מדבר בטלפון. דרך אגב, אני גם מאוד דוגל בזה, אבל בשעות טיפה יותר מאוחרות. זאת אומרת, אני יכול ב8 להעביר לשקט, ולדבר איתי מחר, אני זמין תשלח לי וואטסאפ. כן, אני חושב שבדיוק. 12 שעות ביום להיות זמין, זה נראה לי מכובד, מעל ומעבר, כן. זה גם בו, ומעבר לזה, זה לא רק אתה זמין, זה כל הצוות, כל המשרד, המנהלי משרד. לגמרי. כאילו זה... אני אישית זמין 12 שעות. מעבר אליי, יש פה את כל ה... אני אומר לך שגם הצוות שלי זמין גם אחרי צהריים בניידים האישיים שלהם. אני אומר לך את זה, אני תמיד אומר להם, אתם יכולים רגע לעצור ולהגיד ללקוח, נחזור אליך מחר, אם זה בשעה מוגזמת. הם לא עושים את זה. הם נדבקו במה שנקרא רוח המפקד, והם תמיד שם זמינים וגם נותנים מענה אחרי צהריים. וזה כיף. כן. גם הלקוח עצמו מרגיש, אוקיי, רואים אותי. אני לא שקוף. אני יכול להגיד לך שאם תעשה מחקר ותדבר עם הלקוחות שלנו, זה התשובה שתקבל מכולם. אני יכול להראות לך הודעות SMS שאני מקבל כל יום מלקוחות, איזה כיף שיש לי את הזמינות הזאת. זה מדהים. אני אומר לך שזה ה-game changer, ועל זה אני שם דגש אצלי בעסק. שזה דגש מאוד חשוב בסופו של יום. כאילו, אנשים קונים מאנשים. ואם עכשיו אני רואה שאתה מבין אותי, ואתה רואה אותי, ואתה שם בשבילי, אז יהיה לי גם הרבה יותר קל לבוא ולהיות איתך עוד יותר, ולבוא, לעבוד איתך עוד יותר, ולבוא ולתת איתך יד עוד יותר, כי בסופו של יום, אתה נותן לי 10 אצבעות, אז ברור שאני אבוא לקראת. לחלוטין. וזה גם מה שמדהים פה, שאתה נותן לא רק 10 אצבעות, אתה נותן פה גם ידיים, רגליים ו-360 מעלות, כמו שאמרנו בהתחלה. שאתה נותן פה מעטפת ביטוחית, מעטפת פנסיונית, מעטפת שיווקית של נדל"ן, במשכנתאות, כאילו זה הכל מהכל, שבסופו של יום, לקוח יודע, אוקיי, הגעתי לפה, זהו, לא צריך יותר. לגמרי, אתה נגעת פה בנקודה, דיברנו מקודם על החזון, אם נרחיב את הנושא של החזון, אז בוויז'ן שלי תמיד רציתי שאני אוכל לתת מענה לגבי כל הנושאים שקשורים לתא המשפחתי. דיברנו על זה בתחילת השיחה ואמרנו שנפתח את זה, נראה לי שזה זמן טוב. זה זמן מצוין. קודם כל, מבחינתי, הדבר הראשון שאני רואה, נקרא לזה בראש סדר העדיפויות, זה כל הנושאים הפנסיוניים. למה? כי זה פוגש אותנו, ואנשים חושבים, יש לי זמן עד הפנסיה וזה. אתם לא מבינים כמה מהר זה מגיע. אתם לא מבינים. הזמן אף. דרך אגב, אני בהכשרתי גם מתכנן פרישה. וואלה. כחלק מההסמכות שלי, יש לי עוד כמה ברוך כובעים. השם, יש הרבה. ואני אומר לך שזה מגיע מהר. זה מגיע מהר, אתם לא יודעים כמה. ולמה אני אומר זה מגיע מהר? כי יש שלב שכבר לא נוכל לתקן משם. בסדר? ככל שאנחנו צעירים יותר, זה הזמן לעשות את האופטימיזציה ולשים את עצמכם במסלולים הנכונים והרלוונטיים, ובדמי ניהול הזולים ביותר, וכל האירוע הזה זה אירוע שהוא סופר חשוב, כי דמי ניהול, אתה יודע, אנשים אומרים, דמי ניהול, 0.8, 0.7, 0.9, תקשיב, זה מאות אלפי שקלים בפרישה. במשך 40-45 שנה של עבודה, אני אומר לך שזה מאות אלפי שקלים. סימולציה מאוד פשוטה מראה את זה. הנושא של המסלול המתאים לך. אם אתה נמצא במסלול שהוא לא מתאים לך, ואני רואה, היום, בבוקר גם, כמו שאנחנו מדברים על דוגמאות, תבין, אנחנו עכשיו בשעה 12 אותו, תבין מה עברנו כל הבוקר, כן? זה אירוע רודף אירוע. וזה רק אתה, בלי קשר לצוות. לקוח, בגיל 50, בסדר? הוא נמצא עם צבירה בפנסיה, שמתאימה לאדם בין 35, 38, 40 גג. זאת אומרת, הוא בפיגור של 10, 12, 15 שנה. עכשיו, יש לו אמנם עוד איזה 17 שנה עד הפרישה, נכון להיום. אבל עדיין.
אבל הפסיד עדיין, כסף. כאילו, הוא הפסיד המון כסף. אנחנו יכולים לצמצם את הפער, אנחנו לעולם לא נדביק אותו. לא. אבל לצמצם את הנזקים אפשר. אבל הוא משקיע יותר בחודש. תראה, מבחינת, הוא שכיר במקרה שלו. הוא לא צריך, אלא הוא צריך מסלול שמתאים לגילו. מסלול כן. שחשוף יותר למניות, לתת לכסף לעבוד. בסדר? זה בהיבט הזה. נרחיב על זה יותר מאוחר, כי אני רוצה שתסיים את הנקודה. אין בעיה. אותו דבר, אני מדבר גם על הקופות גמל וגם על הקרנות השתלמות. זה בדיוק אותו אירוע. אנשים לא יודעים איפה הם נמצאים, אנשים לא יודעים באיזה מסלולים הם מושקעים, אנשים לא יודעים מה הדמי ניהול שלהם. בסדר? בין אם זה שכירים, בטח ובטח כשזה עצמאים. יתרה מכך, עצמאים לא מכירים את ההטבות והזיכויים שיש להם. אתה כעצמאי יכול להפקיד עד תקרה מסוימת שהיא פטורה ממס, ולא רק שהיא פטורה ממס, היא גם מוכרת כהוצאה מלאה, מפחיתה לך את חבות המס בדוח רווח והפסד, וגורמת לך לשלם פחות מיסים. אתה גם נהנה ממסלול השקעה שהוא מעולה, מניב תשואה. אנחנו מדברים על קרן השתלמות, זה גם קרן שהיא פטורה ממס. זה המוצר היחידי בישראל שפטור ממס. מס רווחי הון, אני מדבר 25%. כמו שאמרנו, מוכר כהוצאה מלאה, עד תקרה מסוימת של הפקדה. כל שנה יש לה את התקרות שלה. אנשים לא מודעים לאירוע הזה. אתה מבין? ולא מפקידים פשוט. נראה לי רק חסר לך במשרד צוות של רואי חשבון וזהו. גם את זה אנחנו יודעים לעשות. לא פחות טוב. מטורף. כל ההיבטים של מיסוי, מיסוי זה עולם ומלואו. אנחנו עוד הפעם, קצרה יריעתנו, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך. נדבר על התוכן הזה של מיסוי והטבות וזיכויים שיש בעיקר לעצמאים, הפקדות סוף שנה. אנחנו נדבר על כל זה, זה שיחה בפני עצמה. אבל כל האירוע הזה, אנשים לא מבינים אותו, ואני אומר לך, אליאב, שזה סופר אקוטי וסופר חשוב. אתה יודע, לפעמים בא לי לצעוק, כאילו, מה כל האנשים? כן, כאילו, זה הדבר הכי חשוב בחיים שלך, זה הפנסיה שלך, זה הפרישה שלך. עכשיו, רק שתבין. זה הכסף שלך, שהילדים שלך, שהמשפחה שלך. אני רוצה שתבין, הדור שלנו נמצא בפנסיה שנקראת צוברת. זה אומר, מה שצברת עד לגיל הפרישה שלך, אנחנו נחלק את זה במקדם המרה, נכון להיום הוא 200, סביר להניח שעד הפרישה שלנו, בדור שלנו אני מדבר, זה יגדל, בסדר? בגלל תוחלת החיים שגם גדלה, וגם גיל הפרישה שלנו יגדל, זה לא יישאר 67, זה יעלה עד שנגיע לשם. לכן אם צברת 1,000,000 שקלים בפרישה, ומקדם ההמרה הוא 200, אז הקצבה החודשית שלך היא 5,000 שקל. עכשיו בוא תגיד לי אתה מה אתה עושה עם 5,000 שקל. כלום. גם אם צברת 2,000,000 שקלים עד הפרישה, חלק את זה ב-200, זה 10,000 שקל. יש לך את הביטוח לאומי שנותן לך עוד 2,000 ומשהו שקלים, 2,200, 2,400 שקל. מה אתה עושה עם האירוע הזה? אתה מבין שבעוד יוקר המחיה של היום, זה לא יהיה יוקר המחיה של גיל הפרישה שלך. ה-12,000 שקלים האלה של היום, זה לא 12,000, שגם היום כבר אין לך מה לעשות איתם. כלום, מה זה 12,000 שקל בכל שם? אז תבין את האירוע, אנשים לא מבינים את המשמעויות של האירועים האלה, שאתה צריך, אתה למעשה בסוג של מרוץ, כדי לצבור כמה שיותר כספים ליום פרישה, ואפשר לעשות את זה. אני רואה אנשים שאנחנו מנהלים אותם בצורה נכונה, הם בני 35-40, הם בצבירות של 30-40% יותר מאנשים לא מנוהלים בגיל 50. זה האירוע, על זה צריך לשים את האצבע. בוא נדבר רגע שנייה גילאים. היום מגיע לך בן אדם בין 22, בין 30 ובין 40. מה המסלול המתאים לכל אחד מהם ולמה? אז תראה, נגעת פה בגילאים שאני לא אגיד לך שכולם באותה קטגוריה, אבל הם כמעט באותה קטגוריה, הם עדיין צעירים, יש להם זמן עד הפרישה. אנחנו לחלוטין נשים אותם במסלולים שהם מה שנקרא מוטי מניות. דרך אגב, התבצע... שמה זה אומר? אני תכף אסביר. קודם כל, ב-2024, ביולי 2024, התבצע רפורמה, שוק ההון. וואלה. אז מה שהיינו מכירים פעם במסלולים המסורתיים, שזה כללי, מניות, אולי דל מניות. זה כבר לא הסצנה. אתה יודע, כן, זה כבר פתוח להרבה יותר מסלולים. אנחנו רואים את העוקבי מדד, גם הגמישים וגם הלא. אנחנו רואים מסלולים שהם רק לשוק הישראלי, כמו השכיר, מניות והמשולב שכיר. אנחנו חשופים ליותר מסלולים, ליותר מסלולי השקעה. זה לא מה שהיה פעם המסורתיים רק. ואפשר לשלב בין העולמות האלה. אפשר להרכיב בפורטפוליו של הלקוח, בתמיל של הלקוח, גם חשיפה מוגברת למניות, גם חשיפה פחותה כדי לתת איזשהו איזון לתיק. אנחנו גם נשלב בין אם הלקוח הוא מושקע בבנק או לא מושקע בבנק, דרך תיק שמנוהל על ידי בנק. נעשה איזושהי אופטימיזציה בין מה שיש לנו בשוק ההון לבין מה שמנוהל על ידי בנק. נגביר במקום אחד מניות ונפחית במקום אחר. זה לטובת עניין המיסוי שאמרנו שנרחיב עליו בשיחות אחרות, כי זה עולם בפני עצמו. אבל, ויש שם חיסכון מס מטורף. ולכן את הצעירים יותר, כי יש להם זמן עבודה גדול יותר עד לפרישה, אנחנו נשים במסלולים שהם יותר מוטי מניות, תוך כמובן דגש על הוזלה בדמי הניהול. ובחירת הגוף המנהל בצורה אופטימלית, זאת אומרת שזה גם אירוע. אנשים לא, אתה יודע, אנשים חושבים רק מסלול דמי ניהול, מסלול דמי ניהול.
למי שכבר מבין, ועבר את השלב כן. שלה, כי אמרנו שהלמידה- שאנשים עוד לא שמה. כן. אבל גם בחירת הגוף זה אירוע בפני עצמו. אם אני בוחר, אני לא אנקוב עכשיו בשמות, אבל יש גופים שהאיזון האקטוארי שלהם הוא פחות טוב. פתח סוגריים, נסביר שאיזון אקטוארי זה מצב התביעות בחברה ומצב העמיתים, זאת אומרת כמה כסף נכנס לחברה וכמה יצא ממנה לטובת תביעות. בסדר, זה פחות או יותר, זה מה שביניהם, זה מה שנקרא האיזון האקטוארי. ואני רוצה גוף עם איזון אקטוארי שהוא חיובי, שהוא טוב, שאני יודע שהוא ישלם, שבפרישה יהיה כסף. כן. מזכיר את המשבר שהיה פה בתקופות של חברות הביטוח עם הפנסיות התקציביות, שהגענו למצב שהמדינה הלאימה את החברות ביטוח. זה היה בעיקר לאנשי קבע. כי לא היה כסף לשלם, בדיוק. כן. כי המדינה הבינה שלא יהיה כסף לחברות הביטוח שלם. ובגלל זה כאילו כבר אין פנסיות תקציביות לאנשי קבע? אז החליטו על הרפורמה, היה לנו תקופת ביניים כזאת בין 95 ל-2002 שעברנו מתקציבית לוותיקה. מ-2002 למעשה אנחנו כבר בצוברת. טוב, זה נושא בפני עצמו, כל ההתפתחויות, כל הרפורמות, כל הדברים. רציתי גם לחדד ולהדגיש לך אם דיברנו כרגע, אנחנו יותר, אתה יודע, שמים דגש על הנושא הפנסיוני, אבל גם בעולמות של הביטוח, זה אותו דבר לחלוטין. גם אנשים בטוחים שהם יודעים מה יש להם, ואחרי שהם מוציאים מהר הביטוח, מגלים שהם לא יודעים במה הם מבוטחים, באיזה חברה בכלל, מה הפרמיה שהם משלמים, שהתייקרה להם בשנים האחרונות, שהם משלמים כבר פי 2 ממה שהם נכנסו, כי לא ביצעו אופטימיזציה לתיק, כי לא התקנו להם הנחות, שהם מכוסים בכיסויים שהם לא צריכים, שהם משלמים כפל, כל הנושאים האלה. אנשים לא בודקים את האירוע הזה, גם זה סוג של שגר ושכח, שזה באמת, זה נשגב מבינתי האירוע הזה. ואם נדבר רגע על השירותים שלנו, אז גם העולמות הפנסיונים וגם העולמות של הביטוח, בבדיקת התיק אין עלויות. גם אם עשיתם איתנו עבודה ויצאתם איתנו לדרך כלקוחות שלנו, הלקוח לא משלם. אז תשאל אותי, אוקיי, אז מה אתם חיים? זה לא אורי לשם שמיים. זהו, זה כביכול שכל הסוכני ביטוח, הם לא לוקחים לי עלות. נכון. אז באמת אתם... העמלה שלנו היא נגזרת מדמי הניהול המשולמים לחברת הביטוח. זאת אומרת, בתוך מרכיב דמי הניהול, אנחנו מדברים על העולמות הפנסיוניים והפיננסיים, אז יש עמלת הפצה, שזה העמלה שהולכת לסוכן. עכשיו, זה לא פוגע לכם ברווחיות של הלקוח, זאת אומרת, או בהוזלה של דמי הניהול. אני עדיין נלחם בהוזלה. כן. לי זה לא משנה, אני תמיד לוקח מה שנקרא את המרכיב הראשון. עכשיו, העמלות הן שוות לכל חברות הביטוח. זאת אומרת, אסור לי בהעדפה שלי להגיד לך, אני אקח אותך, סתם זורק דוגמה, לכלל או למגדל, כי שם אני מקבל יותר טוב. אשכרה, לא ידעתי את זה. העמלה היא זהה, המחוקק קבע שהעמלה היא זהה ואחידה בין כל הגופים, והפוך מזה, הרצון שלי זה להגדיל, להשיא מה שנקרא, את התיק שלך ואת התשואות, כי ברגע שהתיק שלך גדל, אז העמלה שלי היא נגזרת של שווי התיק. אז אנחנו גדלים ביחד. זה טוב. אתה מבין? אז תמיד אתם תחפשו בנרות את גם מבחינה רגולטורית, אני חייב להוציא מסמך הנמקה, שבו הסברתי למה ביצעתי את הפעולה שעשיתי לך בתיק, זה לא שאני יכול לעשות מה שאני רוצה. זהו, וזה מאחורי הקלעים, ואני גם, כאילו, אני לא במעולם הביטוח, אבל בתור אחד שעובד עם סוכני ביטוח, מה קורה שם מאחורי הקלעים? זה עולם ומלואו. זה תפעול שלם, זה אופרציה מטורפת. איך קורה התהליך? אז אמרנו שהתהליך הראשוני זה קבלת תעודות זהות, בסדר? זה חתימה על נספח א', זה הרשאה לסוכן להוציא מסלקה פנסיונית והר הביטוח. מקבלים את המידעים מהגופים, רואים מה יש, יושבים, מנתחים את התיק, קובעים פגישה עם הלקוח, בין אם זה זום, בין אם זה פרונטלי. מסבירים את התהליך, מסבירים מה יש, מסבירים מה הולכים לעשות. הלקוח מאשר בחתימות דיגיטליות, זה עובר אליי לחתימה, הלקוח חותם, זה עובר אליי לחתימה, ואז זה עובר מה שנקרא לבק אופיס, ואז מתחילה האופרציה של התפעול של המסמכים האלה מול חברות הביטוח, שיוך לתיק למעשה. אנחנו עובדים עם המערכות הכי מתקדמות. זאת אומרת, אתה תתקשר אליי למשרד, התיק שלך כבר ייפתח לי על המסך. מדהים. כן. זאת אומרת, אנחנו יודעים מה עשינו בכל רגע נתון. כמו שאמרתי, כל חצי שנה יורדת לי פרודוקציה שנשלחת אליך אוטומטית, ואני רואה את המצב הנוכחי שלך בתיק. בסדר? אני לא צריך עכשיו עוד פעם להזמין מידעים, תחתום לי, אוטומטית אתה מקבל דוח כל חצי שנה. כל שנה, זה כל חצי שנה, אז למעשה גם כל שנה אתה מקבל, אז בכל שנה אנחנו מבצעים איזושהי שיחה, נפגשים או זום, עושים מבינים איפה אנחנו עומדים, אנחנו מתקדמים. מתקדמים קדימה, גם בצד הביטוחי וגם בצד הפנסיוני והפיננסי. מדהים. יש הרבה מעבודה מאחורי הקלעים. המון. ויש עוד הרבה ידע ועוד הרבה תוכן להעביר, וזה לא נגמר. זה אף פעם לא נגמר. ומה שמדהים זה שאתה הגעת מהמקום של הלקוח, ולא דמיינת בכלל שהגיע לעולם העסקי, בקטע הזה. לא חשבתי שזה יתפתח לממדים האלה. אבל דמיינת שתקים עסק? כן, זה היה ברור לי תמיד, יכול להגיד לך מ-day one,
וזה רץ בד בבד אתה יודע, עם ההתפתחות האישית שלי, גם מבחינה כרונולוגית עם הגיל, וגם ההתפתחות המקצועית, ההשכלה, תוך כדי, התארים, הרישיונות. אם היית חוזר אחורה, היית הולך לתחום הזה? בוודאי, כן. בוודאי, אתה צריך לאהוב את האירוע הזה. קודם כל, אין אחד שלא אוהב כסף. עזוב רגע את הצד הכספי, עוד פעם, אני מתחבר רגע לחזון. לא אומר שאתה מרוויח מזה כסף, כי אתה מתעסק פה בכסף, זו הכוונה. נכון, כן, אבל לנהל כסף זה חתיכת כאב ראש, ואני אומר שאתה צריך לאהוב את זה, כי אני מכיר המון אנשים שאומרים לי, תשמע, אני לא יודע איך אתה עושה את זה, עזוב אותי, זה נראה לי גדול מדי, כן, זה לא אירוע פשוט, זה הרבה אחריות, המון אחריות, זה בעיקר אחריות. עוד פעם, אתה צריך גם לאהוב את זה בשילוב של תמיד להיות שם צעד אחד לפני, תמיד להכשיר את עצמך, תמיד להשתלם, מה שנקרא, לבצע השתלמויות, קורסים, רענונים, הכשרות. אני יכול להגיד לך זה התעסקות יומיומית. אם תיכנס למשרד שלי, אתה תראה את הקיר עם התעודות. ואני אומר לך שזה לא הכל. ברוך השם, זה לא הכל, אבל זה לא מתוך מקום לבוא ולהשוויץ, אלא מתוך מקום שכל תעודה כזאת, באמת היא ציון דרך, ולהגיד, אני יודע לעשות גם את זה, ולתת לך מענה גם לזה, ולתת לך מעטפת גם לאירוע הזה. ואני פה בשביל לתת לך מעטפת להכל, וגם הצוות שלי יודע קצת מכל דבר. כמובן, הם לא עברו את כל ההכשרות האלה, אבל הם שולטים בהכל. וכל אחת מתמחה בתחומה, אצלי במשרד. שזה דבר מדהים בפני עצמו, בסופו של יום, כי אז אתה נותן, אוקיי, אתה לא, זה לא תפסת מרובה, לא תפסת, זה להפך, כאילו, אתה יש לך את כל הידע בראש שלך, אבל אתה כמו תמנון. כאילו, יש לך כל אחת שמשלימה את המענה הזה ומדגישה אותו ללקוח. אמרת תמנון, וזה ככה שם ששגור בפני החברים, וזה באמת, זה הרעיון, במובן החיובי של המילה. ובאמת אנחנו משתדלים לתת מענה אופטימלי לכל הנושאים האלה, וזה בהכל, אתה יודע, יש עוד דברים שלא נגענו בהם, ואני מאמין שזה דברים שיפתחו בהמשך. בעזרת השם. אבל אני מדבר על זה גם בפוסטים למי שעוקב אחריי, ומי שלא, זה הזמן. שים עוקב. בדיוק. סתם, דברים פשוטים שפוגשים אותנו ביום יום, אנשים ששמים את הכסף שלהם בפקם. אתה יודע כמה כסף יש, כספים חופשיים לציבור בישראל, שהוא נמצא בפקמים, אתה יודע כמה כסף כזה? יותר מדי, לא? זרוק מספר, זה לספורט. טוב, זה מדובר במיליארדים בטח. זה קודם כל הגיע כבר לטריליון. וואו. אבל אנחנו מדברים על 2 טריליון. יש הרבה כסף במדינת ישראל. זה באמת הולך לפח, כל ה2 טריליון האלה. זה הולך לפח, אני מדבר גם על כספים שמושקעים בפקם, וגם על כספים שמנוהלים על ידי בנק. עכשיו, הלקוחות לא מודעים לאירוע, קודם כל על הנושא של העמלות. כשאתה שם כסף בבנק, אז יש לך גם עמלת משמרת, וגם דמי ניהול של אותו מנהל תיק. כן. והאירוע הכי קריטי לדעתי זה הנושא של האירוע המס, כי כשאתה מנוהל על ידי בנק, ובנק קונה ומוכר לך מניות, אז יש אירוע מס בכל טרנזקציה כזאת. ואז זה גם האינטרס האישי שלהם. מעבר לאינטרס האישי, זה גם שוחק את הרווחיות. בסדר? כי תחשוב שבכל קנייה מחירה, גם אם הרווחת, אז האירוע המס כל פעם מוריד אותך אחורה. אז אתה עושה צעד קדימה, 2 אחורה, 2 קדימה ו1 אחורה. 2 קדימה ו1 אחורה. וכשאנחנו מדברים על מוצרים של, כך דוגמה, גמל להשקעה, בסדר? אין לנו את האירוע הזה. האירוע המס יתבצע רק ביום הפדיון. אם לא תפדה, זה לא יפגוש אותך לעולם. דרך אגב, גם גמל להשקעה יש לה יתרון, שמעל גיל 60, היא גם אפשר לקחת אותה בצורה קצבתית ולא הונית, והיא גם פטורה ממס. וואלה. מתוך רצון לעודד את הציבור לחסוך יותר. כמובן שהתשואה היא פי כמה וכמה טובה יותר מאשר בבנק. כי גם שהיינו עכשיו בתקופות טובות, כביכול מבחינת ריבית, ואנחנו במגמת ירידה כרגע, אז קיבלת 3-4%, וזה גם נומינלי, זאת אומרת שזה לוקח בחשבון את מדד המחירים לצרכן. זאת אומרת, אם אתה בתקופת אינפלציה, זה מקזז מהריבית שקיבלת על הרווח. אז גם בתשואות אתה יותר טוב, ראינו שנה האחרונה, וגם שנים אחורה. 2025 הייתה שנה מדהימה מבחינה כלכלית. הייתה שנה מטורפת, גם המסלולים הסולידיים ידעו לעשות 14, 15, 16%. מסלולי המניות עשו כפול מזה. המניות ישראל, כמו שאמרתי, עשו גם יותר מכפול, פי 2.5 מזה, מהמסלולים הכלליים. וזה משהו שאומר לך ומסמל לך, לצערי, כן, הבורות שיש לציבור בהיבט הזה. כי מבחינת הציבור, בנק תמיד נתפס כסוג של קדוש. לא, אני מפחד, אני שם כסף בבנק. אני מפחד לגשת אל הבנק בכלל. עכשיו, אתה יודע, זה אבסורד, כי הפנסיה שלך בחברת ביטוח. קופות הגמל שלך בחברות ביטוח. הקרן השתלמות שלך בחברת ביטוח. אז ממי אתה מפחד? מאיפה שכל הכספים הפנסיונים שלך מתנהלים? או מאיפה שהכסף שלך יותר נזיל. עכשיו אמרת נזילות, וזה עוד נקודה שאיכשהו דילגנו עליה. כן. כשאתה שם כסף בבנק ומקבל עליו 3-4% אם אתה תותח של ריבית, הכסף הזה נעול לשנה.
אשכרה. כן. פה אנחנו מדברים על מוצר, אם דיברנו על גמל השקעה, זה לא משנה, גם פוליסת חיסכון, יש לך נזילות מלאה של הכסף. זאת אומרת, לחצת על כפתור, יום אחרי זה אצלך, לא, יום אחרי 4 ימי עסקים. יש 4 ימי חברות עסקים? 7, יש חברות 4, הכסף אצלך בחשבון. בלי שטיקים, בלי אותיות קטנות, בלי כאילו סיפורים. כן, ויש את ההוצאות של המס, כאילו, אתה... 25% רווח הון. ריאלי, שלא מתחשב במדד, כמו שהסברנו מקודם, לעומת הבנק שהוא נומינלי, ומקזז מהרווחיות, מהריבית את האינפלציה הנוכחית. מה ההבדל פחות או יותר בין תיקי השקעות? כאילו מה, לא מבחינת כאילו, למה לשים בתיק הזה ולא בתיק הזה? כאילו מבחינת קופת גמל, קרן פנסיה, כאילו כל הדברים האלה. טיפה יותר לחבר את הקהל. מקודם דיברנו על ההבדל בין בנק לבין שוק ההון, מה שנקרא קופות גמל, פוליסת חיסכון. עכשיו, בתוך העולמות של פנסיות ודברים כאלה, זה כבר תלוי באיזה כובע אתה מפקיד, שכיר או עצמאי. אם אתה לצורך העניין במעמד עצמאי, אז יש תקרות לכל האירוע הזה, אבל זה סופר חשוב, כי זה גם... תקרות שנתיות או קודם כל חודשיות? גם מוכר לך, תקרות הן שנתיות, כן. שנתיות? אתה חולק את זה ל-12, אתה יכול לפזר את זה שוטף. אבל קודם כל, זו הוצאה שהיא מוכרת לך. מפחיתה לך את חבות המס, כן, חד משמעית, אז למה לא? 2, אחד הסרטונים שלי אני מדבר על זה, והציבור לא מבין את זה. פנסיה זה לא רק קצבה ליום פרישה. לפנסיה יש גם מרכיב שהוא ביטוחי, בסדר? חלילה אם קרה משהו. אוקיי. בסדר? מה זאת אומרת? בסגנון של אובדן כושר עבודה, אוקיי. יש לך מטריה ביטוחית שאם קרה לך משהו, רופא קבע לך אחוזי נכות, השכר המבוטח שלך הוא 10,000 שקל לצורך העניין, וקבעו לך 50% נכות, אז תהיה לך קצבה של 5,000 שקל. וזה הפנסיה נותנת לך. בנוסף. עד שתגיע לגיל פרישה. כן. בסדר? אז זאת אומרת, המרכיב הביטוחי מצטרף לנושא של הקצבה ביום פרישה. בנוסף לזה, יש גם ביטוח שאירים. זאת אומרת, אם חלילה אחד מבני הזוג נפטר, אז האלמן, לא אלמנה, יקבלו 60% מהשכר המבוטח. בסדר? גם הילדים בקונסטלציה מסוימת עד גיל מסוים גם כן יקבלו. בסדר? גם חוסה שנמצא, ההורים עם האפוטרופוס, יש גם עוד כל מיני סעיפים, גם הורים שהם נתמכים, זה כבר טיפה יותר מורכב, אבל הפנסיה היא לא רק קצבה ביום פרישה, היא עושה עוד כמה דברים. קרן השתלמות שדיברנו. כולם חושבים שהפנסיה זה רק הפנסיה. כן, עזוב אותי עד גיל 67 וסיפורים ודברים כאלה. אז אמרנו, קודם כל זה פוגש אותך מהר, ושתיים, זה גם נותן עוד כמה מהכיסויים שהם סופר קריטיים, שלא נדע, וכשזה קורה... טוב שזה יהיה. בדיוק. דיברנו על קרן השתלמות, אז אמרנו שאם יש תקרה מסוימת בפנסיה, ויש תקרות, אז יש לנו את הקרן השתלמות, שגם שם יש תקרות, וזה גם מוכר במס, וזה מוצר שדיברנו עליו, אמרנו שהוא גם פטור ממס, וזה מוצר שהוא נזיל כל 6 שנים. ויותר חשוב מזה, שאני בהחלט ממליץ לא לפתוח אותו, כי אני רואה את הדברים שזה מוצר משלים לפנסיה, כי אמרנו שבפנסיה המצב שלנו לא להיט. כי אנחנו בפנסיה צוברת, חלק את זה ב-200, קצבה שהיא נמוכה. ועד שזה יוצא... אז הנושא הזה של הקרן השתלמות בהחלט יכול לסגור פינה כתוספת הקצבה. עוד חודשי בפנסיה כביכול. כן. עוד כסף. כן. חיסכון פנוי, מה שדיברנו, לא הולכים לפקם, אלא פותחים איזושהי גמל להשקעה. והריבית דריבית שם מאוד גבוהה גם. אלברט איינשטיין אמר על הריבית דריבית שזה הפלא השמיני. ורק כשאתה רואה את זה בעיניים, אתה מבין כמה זה באמת הפלא השמיני, כי כשזה מתחיל לצבור תאוצה, זה מגה אירוע. אז זה בהקשר הזה. כמובן שאם יש לאנשים עוד כספים עודפים וכן רוצים להשקיע אותם, אז יש פוליסות חיסכון שהן די דומות לגמל להשקעה, רק שגמל להשקעה יש לה תקרת הפקדה שנתית. פוליסת חיסכון אין לה לימיט, זאת אומרת, אתה יכול להפקיד כמה שאתה רוצה, אין לך הגבלה. נכון להיום תקרה לגמל להשקעה לשנה, לשנת 2026, זה 83,611 שקל. בפוליסת חיסכון, זה לכל תעודת זהות במשפחה, גמל להשקעה. זאת אומרת, אתה יכול לפתוח אחד לך, אחד לאישה ולילדים. אשכרה. ואז אני יכול כאילו להשקיע לילד שלי. נכון, נכון. עוד פעם, אנשים עושים חיסכון לילדים בבנק. פתח את התוכנית חיסכון שעשית בבנק, אתה תראה שזה לא עזר. מה שהפקעת זה מה שנשאר, שעומד שם כיום. זה כמו החיסכון לכל ילד. נכון. זה לא, אין שם באמת כסף. חיסכון לכל ילד דווקא כן, אתה יכולת לקחת אותו להשקעה בשוק ההון, זאת אומרת לחברות ביטוח או לבתי השקעות, וכן לשים אותו במסלול למניות, ואני מקווה מאוד שהציבור עשה את זה. אני רואה גם היום אנשים שלא עשו את זה, אבל גם את זה אפשר לתקן. אז אמרנו שההבדלים, שבפוליסת חיסכון, שדיברנו עליה, אין לך את הלימיט הזה, ואתה יכול להפקיד שם כמה כסף שאתה רוצה. זה מוצר, יכול להגיד לך שבמסלולי המניות זה חצת ה-30% תשואה, שנה האחרונה, וגם במסלולים הכלליים זה עשה 12-14% לשנה, שזה גם מדהים. למבוגרים שיצפו בפודקאסט הזה, בדיוק, אז תיק שעשינו לא מזמן ללקוחה, הפקדנו לה כסף בפוליסת חיסכון, הפקידה 1,000,000 שקלים, ומעבר לקצבה הזהירה שהייתה לה, היא רצתה עוד איזושהי קצבה חודשית. אמרה לי, תשמע, יש לי 1,000,000 שקלים, לא רוצה לאכול אותם, אני מפחדת. מה שעשינו זה,
באמת אחד המוצרים המדהימים שאני יותר אוהב לעשות אותם לאוכלוסייה בגיל השלישי נקרא לזה. פותחים פוליסת חיסכון למעשה, שצוברת סדר גודל של, אמרנו, זה גילאים שאתה תשים סולידי, כי אתה לא רוצה לקחת שם ריסק בגילאים האלה. אבל גם הסולידי יודע לתת 10, 12, 14% בשנה, ראינו את זה. ואז למעשה אתה פותח מוצר שנקרא אנונה. אנונה זה מוצר שיודע לתת קצבה כל חודש לאותו לקוח שהפקיד. אז הוא הפקיד 1,000,000 שקלים בשנה, והתיק עשה 10% בשנה. וזה ללא תקרה, התיק הזה. אין, בפוליסת חיסכון אמרנו שאין תקרות. נכון. אז גם אם התיק עשה 10% בשנה, ואנחנו יודעים שהוא יודע גם לתת לפעמים יותר, אז תחשוב שעל 1,000,000 שקלים זה 100,000, תוריד את הרווח הון על ה-100,000 שקלים, שזה 25%, 75,000 שקלים, ובנינו למעשה אנונה שיודעת לתת סדר גודל של 6,000 שקל בחודש ללקוח, כל חודש שוטף. ואז 75 מתחלק בשנה. נכון, אתה אומר לחברת הביטוח, תפריש 6,000 שקל. מה יפה? שהקרן של 1,000,000 שקלים נשארת 1,000,000 שקלים, כמעט ולא נוגעים בה, כי למעשה הלקוח מושך מהרווחים, סוג של דיבידנד תקרא לזה. וואו. בסדר? אז יש לה את הקצבה שלה מעבודה, יש לה את הביטוח לאומי שהיא קיבלה, ויצרנו לה עוד איזושהי קצבה של 6,000 שקל נוספים על בנוסף לפנסיה, בנוסף לגמל, נכון. בנוסף להכל. זה מוצר שהוא סופר מדהים. אם אנשים משקיעים בגיל צעיר, הם יכולים להגיע בגיל פנסיה, בגיל פרישה, לסכומים של 20 פלוס אפילו. אם הם עושים את זה נכון. אני יכול להגיד לך, עוד פעם, זה תלוי כמה כל אחד יפריש, בעקביות, ברצף, שאמר על הרציפות והכל, אבל זה פערים של מי שהיה מנוהל בצורה נכונה, של מאות אלפי שקלים. אני לא רוצה להגזים ולהגיד מיליונים, אבל אני אומר לך שברמת השכר, אם תיקח את השכר הממוצע במשק, ותרוץ איתו קדימה, וניקח גם את העליות, ומי שיהיה מנוהל נכון, לעומת מי שלא יהיה מנוהל נכון, זה הפרשים של מאות אלפי שקלים בצבירה בגיל פרישה. אז תתחילו להשקיע. זה המסר מהפרק הזה. תשמע, עוד פעם, גם המילה להשקיע, בוא, אני לא מספר עכשיו שאנשים יהפכו להיות לא, אני לא רוצה שתתחילו לראות נרות כל היום. לא, גם לא רק הנרות, אני לא רואה בזה השקעה. אני רואה דאגה לעתיד הפיננסי שלך. אז תדאגו לעתיד שלכם. בדיוק. וואי, יאיר, היה פרק מעניין. תודה רבה. מה, סיימנו? אין מצב שעברה שעה. אני בהלם. השתבח. תשמע, לא דיברנו על מלא דברים. כן, יש עוד הרבה על מה לדבר, ויש עוד הרבה על מה לדבר. תודה רבה על האירוח. תודה לך. היה פרק מלמד, פרק מעניין, פרק מעשיר, שגם אני למדתי פה אפילו המון דברים, ואני אומר, ברוך השם שאני דואג לעתיד שלי, הפיננסי. אז תביא תעודת זהות נפתח את ה... השתבח. תודה ויאללה, רבה. ניפגש בפרקים הבאים.